אנשים מה קורה, זאת שוב פעם אני מיכל, במסגרת קורס ליוטיוברים בגוגל שנקרא החממה, הביאו לי שיעורי בית. שיעורי בית? כן, שיעורי בית. למה? שיעורים כיפים כאלה, לא כמו בבית ספר. אוקיי. בכל מקרה, המטלה זה לעשות סרטון שיתוף פעולה ביחד עם היוטיובר אנטון מהערוץ קונים בסין, שעושה סרטוני אנבוקסינג ממש מגניבים. זה בטח יותר מגניב ממה שאת עושה. וואלה כן, שווה לך לבדוק את הערוץ שלו. אוקיי. אז אנטון הביא לי פלאפון סיני שאמור להיות הרבה יותר מוצלח מהגלקסי S5 שלי. הכל יותר טוב מהפלאפון המאפן שלך. את מוכנה להפסיק להגיב על כל דבר שאני אומרת? whatever. יופי. בוא נתחיל. אוקיי, אז זה הקופסה של הפלאפון. זה כנראה השם של החברה בסינית, אני לא באמת יודעת. ובפנים יש לנו בעצם את הפלאפון עצמו. עוד בקופסה יש לנו בעצם את המפתח, שבעזרתו בעצם אפשר לפתוח ולהכניס כרטיס זיכרון. הוראות בסינית שאני לא מבינה. ויש לנו פה גם בית של מטען והכבל שלו. זה כמו חיבור רגיל של גלקסי. כמו שאתם רואים, הפלאפון הסיני והגלקסי S5 שלי די דומים אחד לשני. בכל מקרה אפשר לפתוח את הפלאפון דרך הכפתור הצדדי, ואפשר גם עם טביעת אצבע, הלחיצה פה. קבלו טביעת אצבע. אז תכלס אין לי משהו מיוחד להראות לכם בזה, זה די אותו דבר כמו הגלקסי והאייפון. יש פה את אותם אפליקציות וגם פה. נגיד נכנסתי ליוטיוב ואני רוצה לצאת, אז בכפתור הזה זה בעצם יציאה, והאמצע זה בעצם להוריד את זה למטה, והכפתור הימני הכי צדדי זה בעצם לראות מה פתוח לי. יש פה גם בצד להרים את הכל ולהוריד את הכל, כמו בכל פלאפון רגיל. כמו בגלקסי, החיבור לאוזניות כאן, למעלה. הסוללה של זה ממש ממש חזקה, היא יכולה להספיק לכם כמה ימים טובים. יש פה בהגדרות גם פנס. בוא נבדוק איזה מצלמת סלפי יותר טובה. אין ספק שאיכות המצלמה הקדמית של הפלאפון הסיני הרבה יותר טובה מהאיכות של הגלקסי. בגלקסי זה מטשטש וזה הופך את התמונה, ופה זה פשוט מראה את המציאות. בוא נבדוק את המצלמה האחורית. וגם במצלמה האחורית הפלאפון הסיני שוב פעם מנצח. תכלס לא היה לי קשה להשתמש בו, זה ממש כמו הגלקסי ואפילו הרבה יותר טוב. ואל תדאגו, זה לא בסינית, זה בעברית. לא שנדבר על זה שבמחיר הפלאפון הסיני הרבה יותר זול מהגלקסי. בקיצור, אנחנו נפרדים. היי מותק. אוקיי, מקווה שנהנתם מהסרטון ושיהיה לכם יום נפלא, ביי!